היי, שלום חברים. אני מרגיש סוג של התחייבות מוסרית לדלל קצת את הוידאו ברוסית בוידאו בעברית. אז אני לא עושה את זה בכוונה, כי את הוידאו ברוסית מתרבים ממש כמו פטריות אחרי הגשם. יש איזה אינטרס או... לא יודע איך להגיד, שממש התעררות גדולה כזאת, לא רק ברוסיה, זה דווקא התחיל לא מרוסיה, אבל הרוסיה, פשוט אתם יודעים, זו מדינה מאוד מיוחדת, שהיא נמצאת במצב של עולם השלישית, ועם אמביציות של מדינת על. וזה מאוד מדכא את האוכלוסייה שם, האנשים הפשוטים, והם מחפשים איזשהו פתח, ונמאס להם מהוודקה. אז הם מצאו את הפטריה, והם גם מצאו שזה כסף, שזה פרנסה, אז הם עכשיו כולם חטפים פטריות שם ביערות. בקיצור, מה אני רוצה להגיד? אז אני רוצה לדלל קצת את הרוסית, שיהיה לכם, למי שלא יודע רוסית, שגם יהיה לכם מעניין. רציתי לשתף אתכם במשהו, חוץ ממה ששיתפתי אתכם שם, שלא נקלט טוב באוטו, אני לא מסלק את זה, כי אפשר לשמוע, אפשר לשמוע, אפשר להבין מה אני אומר שם, עם אוזניות. עשיתי איזה, זהו, אני משתף אתכם בעוד איזה קטע מעניין. קודם כל, עוד פעם אני חזר ואומר שאני התחלתי, אני הורדתי את המינון מ-3 גרם בהתחלה לפני שנתיים, עכשיו אני לוקח על קצה של הכפית, ממש, נראה לי, אני לא שקלתי, לא יודע מה המשקל מדויק, אבל משהו כמו... 0.25 גרם. אני שם, זהו, ככה כרגיל אני שם בפה והולך. עכשיו עשיתי משהו מיוחד היום, עשיתי סלט פירות. מה זה סלט פירות, אתם שואלים? לקחתי תפוח עץ וגירדתי אותו, שמתי קצת דבש, מה עוד שם? ושמתי אגוז מוסקת, אתם יודעים, אגוז מוסקת יש לו גם... תכונות מעניינות. אז עשיתי שילוב כזה, אגוז מוסקת, ככה חצי אגוז אולי, גירדתי על המגרדת קטנה, ואת המיקרומינון עכשיו, לא בבוקר אפילו, ב-4 נזכרתי במיקרומינון. אז את הטיפונת הזאת פיזרתי על הצלחת של... סליחה, הנה הצלחת, נגמר הכול. וחבר'ה, זה מורגש. זה מורגש יותר, זאת אומרת, כנראה החומצה... איך קוראים? חומצת לימון. איזה סוג של חומצה יש גם בכל פירות. בתפוחי עץ או בתפוזים. אז כנראה זה בא במגע עם הפטריה. זאת אומרת, הפטריה במגע עם חומצה שבפירות. קורקום. דרך אגב, גם שילוב מנצח, תנסו. דבש, קורקום ופטריה. תערבבו את זה אפילו בתוך כפית, את המיקרומינון הזה של גרם, של חצי גרם, כל אחד. לא יודע, כל אחד לפי דרכו. תערבבו דבש וקורקום ופטריה. זה גם מסיף קצת. אתם יודעים, קצת לגוון, קצת לנסות. מעניין מאוד. כמו שהפטריה משפיעה לכל אחד שונה, גם השילובים האלו, לכל אחד, תהיה השפעה שונה. תנסו.